תודה, אדוני. אלי, אני לא אגיד דברים שאתה בהכרח רוצה לשמוע, אני מתנצל. או שאולי כן, בסתר לבך, כי אתה, אלי אללוף, אחד לפחות מהגיבורים שלי בנושא החברתי, עוד לפני שהיית בכנסת, בקרן רשי, במקומות אחרים, יודע בתוכך, גם אם לא תודה בזה מסיבות קואליציוניות, שהיום הוא יום בשורה לישראל, שהיום הכנסת החליטה להתפזר ולשלוח את עם ישראל לבחירות, ואני מקווה בעזרת השם ובעזרת הבוחר שלשלוח גם את הממשלה הכושלת הזאת הביתה. ואלי, אתה יודע שהגיע הזמן, כי בסופו של דבר יש לנו פה ממשלה שהיו לה 4 שנים מלאות. אגב, נדירות הממשלות בעשורים האחרונים שיש להם 4 שנים מלאות, אבל הממשלה הזאת כשלה באופן תבוסתני וכמעט פושע בכל תחום שהיא נגעה בו. בתחום המדיני-ביטחוני אין ביטחון, זה אתה יודע, ומדינאים בוודאי אין בממשלה הזאת. הסיפור של פתרון הסכסוך הישראלי-פלסטיני מזמן עבר לאיזשהו מדף צדדי שאנחנו לא מדברים עליו, מתעלמים ממנו, כאילו הפלסטינים יעלמו. כן, ענת ברקו, שמענו את התיאוריות שלך על זה. אני מודה לך, תגידי אותם בבחירות. הממשלה שלך מתעלמת מזה שיש בעיה. את יודעת, פעם אפילו הליכוד הבין שיש בעיה, שצריך לתת פתרון למדינה. אני זוכר את הסיסמאות, נתניהו יביא, עושים שלום בטוח, רק שרון יביא שלום, אבל אתם הכנסתם למגירה צדדית את הסכסוך הזה, ואיתו הבאתם עשרות מיליארדים שהולכים לביטחון ולניהול כושל של הסכסוך הזה, במקום שילכו לבתי החולים, לקשישים, לבריאות, לאותם מטרות שאלי אללוף מקדם. ולכן זאת ממשלה תבוסתנית. אבל את יודעת מה? מלא הייתם תבוסתנים במדיני וביטחוני, והייתם עושים משהו בחברתי. אבל שמעתי היום את מסיבת העיתונאים של ראש הממשלה בשיאה, שהתפאר איך המדינה הזאת צועדת קדימה, ואיך המחלפים, שכולם רואים אותם כי הם תקועים בפקקים כמובן, מפתחים את ארץ ישראל, ואיך בחברתי בכלל אין פערים. כן, נתניהו בינתיים מוטט לא את החמאס, הוא מוטט אולי את אבס. הוא חיזק את החמאס, הוא שילם לחמאס במזומן, למרות שעבר חוק נגד מזומן, הוא שילם לחמאס במזומן. אגב, זה לא חוקי. הבנתי שמעל 11,000 שקל אסור לשלם במזומן, אבל הוא שילם סכים של מיליוני דולרים לחמאס, לאותו חמאס שמאיים להשמיד אותנו ולזרוק אותנו מפה. אבל גם בחברתי, ענת, שאת עוד יש לך איזושהי חמלה חברתית, כשנתניהו עומד פה בלי בושה ומתפאר בצמצום פערים ומראה לנו גרפים שבהם הצמיחה עלתה, ואנחנו, איך הוא אמר היום, מובילים מבין כל מדינות המדינות המערביות, הוא שוכח דבר אחד: את הגרפים האלה אי אפשר לאכול, את הגרפים האלה אי אפשר לתת ל-700,000 ילדים שחיים מתחת לקו העוני. הממשלה של נתניהו, שאת חלק ממנה, לא בממשלה אלא בכנסת, הביאה להגדלת הפערים בין עניים לעשירים, הביאה להגדלת הילדים הרעבים, הביאה לביזיון של זקנים ניצולי שואה שמגיעים למצב שהם לא יכולים לגמור את החודש, הגיע למצב שבו זוג שעובד לא יכול לחלום על דירה אם אין לו 190 משכורות ולא יכול לסגור את החודש. אני מסיים, אדוני, פשוט הפריע לי 10 שניות. הממשלה הזאת היא כשלה חברתית, כשלה מדינית, ובוודאי כשלה ביטחונית. ממשלת הימין הגיבורה היא צריכה ללכת הביתה ולהתחלף בממשלה שתוביל המחנה הציוני ויפה שעה אחת קודם. זה אפשרי, זה בידינו, ואת גם תראי שבעזרת השם בבחירות הבאות, אם תיכנסי, אנחנו נשקיף עלייך מהצד הזה של הבית, לא מהצד הזה.